אז עשיתי צמה בלילה אחרי המקלחת. זה נראה כאילו יש לי טלטלים. בעיותיה של ילדה שחיה בלי מסלסל שיער בבית. אז היי לכולם וחג פסח שמח, היום יום שישי ובערב יש את הליל סדר וגם אני כמוכם מחכה כבר לערב שתהיה ארוחה ולראות את כל המשפחה, אז החלטתי בינתיים להעביר את הזמן ולעשות לכם סרטון וזהו, ואני ממש מקווה שזה יעביר לי את הזמן בכיף. היום אני אעשה לכם סרטון של מועדפי חודש מרץ, כל מה שאהבתי בחודש שעבר, דברים שגיליתי מחדש, דברים שחינשו לי וזהו, ואני מקווה שנהנה. בואו נתחיל. אז נתחיל בחודש מרץ עם המסקרות האהובות עליי. האמת שכל הזמן בנות מבקשות ממני להחליף את המוצרים שאני משתמשת בהם בסרטון במוצרים יותר זולים. אז אני רוצה לתת לכם ככה כל מיני אלטרנטיבות. אלה הרבה יותר זולות, זאת טיפה פחות זולה, אבל בכל מקרה ממש חשוב לי להגיד שגם אם אני עושה איזשהו מדריך של איפור ואני משתמשת במסקרה שהיא יותר יקרה, אין שום בעיה להחליף כאילו במסקרה שהיא יותר זולה, זה בדיוק אותו דבר. אני מאמינה שמה שצריך זה למצוא את המוצר שמתאים בשבילך. יש מצב שיש איזה סומק ממש ממש יקר של שנל או משהו כזה שאני אנסה אותו ואני לא אוהב אותו בכלל. אז זה בכלל לא עניין של מחיר, זה בכלל לא עניין של כלום. אם אני משתמשת במייקאפ של מק זה בגלל שזה מה שמצאתי שנכון לי, אבל אם אתם מוצאות משהו של חברה שהיא הרבה יותר זולה שמתאים לכם, אז תחליפו פשוט את מה שאני משתמשת בו. בוא, זה ממש לא רלוונטי במה אני משתמשת בסרטונים שלי. אז זה ככה משהו שהיה לי חשוב לפני שנתחיל את הסרטון. בכל מקרה, יש לי שלוש מסקרות שאני ממש ממש אוהבת החודש. הראשונה היא התגלתה לי בשנית. פעם ממש ממש אהבתי אותה, ואז קצת הפסקתי להשתמש בה כי קיבלתי כל מיני מסקרות חדשות. היא מאוד מאוד דרמטית, יש עליי אותה היום. היא עושה ריסים שהם מעט ספיידרי, שהם מעט כמו קורי עכביש. לי יש ממש ריסים קטנים קטנים ועדינים ובאמת שלא רואים אותם בכלל אם אני לא שמה מסקרה, אז אני די לא אכפת לי מהעניין של הקורי עכביש בריסים שלי, אבל יש בנות שזה מאוד יפריע להם, אז ככה שזה... זה משהו שאני גיליתי שוב שאני כן מאוד אוהבת, אבל אני לא יודעת אם כל אחת אוהב אותו. זאת האולה לש של סופט טאץ' והאריזה שלה מדהימה, הוורוד הבוהק הזה. וזהו, וזה המומלץ הראשון שלי לחודש הזה. שאר המסקרות, שתי המסקרות האחרות, הן מסקרות של אסנס. זאת דיברתי עליה הרבה בסרטונים שלי וגם באינסטגרם, אני כל הזמן מעלה תמונות שלה. אני מתה עליה, אני משתמשת בה באמת באמת המון, כמעט כל יום. קוראים לה ה-Lash Mania Reloaded של אסנס, היא עלתה לי 16 שקלים והיא ממש ממש טובה, באמת, היא מעריכה את הריסים, היא מעבה את הריסים, היא לא עושה גושים בריסים כמו ה-Lash והיא ממש ממש מומלצת. והמסקרה הבאה היא גם של אסנס, קוראים לה Lash Go Wild, ווליום מסקרה, היא ממש מוזרה כי היא באה במין טיובה כזאת, אבל היא מסקרה לכל דבר, יש שם מברשת ממש מוזרה, אני אשאיר תמונות של הכל איפשהו פה בסרטון. והאמת שאני משתמשת בה הרבה יותר כשאני הולכת למקומות שזה לא להתאפר לגמרי, כאילו לא לאירועים, לא לזה, אבל אם אני סתם יוצאת מהבית לאנשהו ובא לי מסקרה, אני משתמשת בה ואהבתי אותה מאוד החודש הזה. המוצרים הבאים של הסרטון הזה הם שני מוצרים מפלורמר, אחד הוא אודם, קוראים לו Long Wearing Lipstick והוא בגוון L17. זה גוון מאוד מאוד טבעי, מין קטמטם חום כזה, אני הולכת איתו המון ביום יום, זה ממש גוון יומיומי כזה, ממש אהבתי אותו החודש הזה, והוא נשאר על השפתיים נצח, באמת, אני ממש... האמת שלפני כמה זמן זה היה עם ליפסטיק אחר, זה לא היה עם זה, אבל אני חושבת שזה רלוונטי לרוב האודמים של פלורמר, הם נשארים על השפתיים רוב היום, באמת, לא, בקושי צריך לחדש אותם. לפני כמה זמן הלכתי עם אודם אחר של פלורמר, ושתי חברות שלי אמרו לי בערב כמה פעמים חידשת את האודם היום, איך הוא כל כך טוב, ואני כאילו לא חידשתי אותו וגם אכלתי כאילו בין לבין, והם אמרו לי מה זה מחזיק מדהים, אני עם אודם של מק, אני מחדשת אותו כל שעתיים. אז אני באמת רוצה להגיד על האודמים של פלורמר שהם ממש ממש מדהימים, הם נשארים על השפתיים ממש כל היום ובאמת הם, זה אחד האהובים עליי החודש, אז הגוון הזה ממש ממש אהבתי. המוצר השני של פלורמר זה העיפרון הזה לשפתיים, זה מה שיש על השפתיים שלי עכשיו. שמתי רק עיפרון ובלי שום דבר אחר, כי אני כל כך אוהבת את הצבע שלו. הוא רך בטירוף,
הוא ממש ממש קרמי, ואני ממש אוהבת את הצבע שלו, הוא מין טבעי, אבל עם טיפה יותר כזה אמפ של צבע. אני ממש ממש אוהבת אותו, וגם הוא נשאר על השפתיים כל היום, ואני מתה. אני חושבת באמת שהמוצרים של פלורמר, אולי לפחות המוצרי שפתיים, כי זה הרוב של מה שניסיתי אצלם, ממש ברמה גבוהה. אז זה לגבי זה. נמשיך עם עוד מוצר של אסנס, שיש לו ריח מדהים. יש לו ריח מין שוקולדי כזה, זה סאן קלאב ברונזינג פאודר, זה ברונזר של אסנס, שלי בגוון 02, סאני, והוא מריח מדהים ויש לו צבע. בהתחלה חשבתי שאולי הוא יהיה כתום מדי, אבל ממש ממש לא. אני ממש ממש אוהבת אותו, ואני חושבת שהוא ברונזר שממש מחמיא לגוון אור שלי לפחות. וזהו, וזה גם לגבי הבנות שמחפשות מוצרים ככה יותר זולים, אז תראו איזה גודל ענקי. אני אשווה לכם אותו לעומת הברונזר של מק שיש לי. תראו כאילו את ההבדל של הגדלים שלהם, והוא עלה לי רק 21 שקלים. אז המוצר הבא אהוב עליי החודש, הוא היילייטר של אלף. אני יודעת שאי אפשר לקנות אלף בארץ, כן אפשר להזמין אותם, הם כן חברה שהיא מאוד מאוד זולה, אז אם מישהי כן מתכננת לעשות הזמנה מחול, זה לא כמו להזמין בנפיט שהם מאוד מאוד יקרים, אלף הם חברה די זולה. אז היילייט, קוראים לו אלף בייקט היילייטר, הוא בגוון מונלייט פרל, והאמת שבהתחלה הזמנתי אותו ולא כל כך אהבתי אותו, לא הבנתי מה הקטע שלו. ניסיתי לשים אותו על הפנים עם כל מיני דברים שונים מהאצבעות שלי ועד כל מיני מברשות, ולא יודעת, לא הצלחתי שהוא יעבוד לי. אתמול ניסיתי להשתמש בו עם המברשת הזאת של סיגמה, שאני יודעת שזה הכי לא הכוונה שלה, זאת ה-F88 של סיגמה, אבל האמת שזה עבד לי מקסים. היא ממש כאילו, היא ממש תמכה לי בכל האזור הזה שצריך את ההיילייט, אז ממש אהבתי ככה את שניהם ביחד. אני חושבת שדווקא טוב שגיליתי היילייטר שהוא הרבה יותר זול מכל ההיילייטרים שהיו לי עד עכשיו. וכן, וזהו. אז זה לגבי אלף למוצרי החודש הזה. המוצרים הבאים הם מוצרים שחפרתי עליהם בערוץ שלי, אבל כאילו קצת שכחתי אותם בחודש שעבר, בגלל הקונסילר החדש שקניתי ממק, ושוב חזרתי להתאהב בהם. זה הדארק סרקל אירייסרס, לא זוכרת איך קוראים להם, של מייבילין. יש לי בגוון מדיום ובגוון לייט. המדיום הוא בגוון שפשוט מתאים לי בול. אני לא יודעת בכלל איך הם עשו את זה, אבל זה גוון שפשוט מושלם לי למתחת לעיניים. באמת שהוא מוחק את כל... יש לי בעיה ממש רצינית של עיגולים שחורים, והוא פשוט מדהים. זה באמת הקונסילר הכי טוב שהשתמשתי בו. שוב, הוא לא כזה יקר כמו קונסילרים של מק ודברים כאלה, וכל פעם מחדש הוא מוכיח לי את עצמו, זה הקונסילר הכי טוב שהשתמשתי בו בעולם. והגוון לייט, שהוא גוון שטיפה בהיר לי מדי למתחת לעיניים, אבל אני משתמשת בו הרבה להערות ואני ממש אוהבת אותו. בהתחלה הוא היה אצלי בבית כמה חודשים, כל הזמן על הפס העליון, וכזה לא השתמשתי בו אף פעם, לא ידעתי מה לעשות איתו, ועכשיו לאט לאט אני רואה שהוא מתחיל להתרוקן, כי אני באמת משתמשת בו הרבה להערות. אז ככה זה לגבי שני אלה, הם באמת באמת מוצרים שחזרתי להשתמש בהם מלא החודש. המוצר האחרון מקטגוריית האיפור, למרות שהוא די אביזרים, אבל זה הביוטי בלנדר, תסלחו לי שהוא כל כך מתונף, התאפרתי איתו הרגע. אז זה הביוטי בלנדר, הוא הדבר, אני חושבת שבכללי לא רק הביוטי בלנדר, גם ספוגיות של לייף וכאלה, כל כך הרבה יותר קל להתאפר איתם כשממהרים, כשאני רוצה פשוט להגיע לבית ספר מהר, או שאני ממהרת לעבודה, לאנשהו, וזה הרבה יותר קל לי להתאפר עם ספוגית מאשר להתאפר עם מברשות. זה מוצר שהשתמשתי בו מלא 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 החודש, ואני מאוהבת בביוטי בלנדר, אני ממש שמחה שקניתי אותו. והמוצר האחרון שלי לחודש הוא לא קשור לאיפור וטיפוח, הוא קשור לחיים, ולנעלי ספורט האלה של נייק. קניתי אותם אחרי שהנעלי ספורט הקודמות שלי, עם נעלי ספורט שקניתי בצבא, שזה אומר שהייתי בת 18 ועכשיו אני בת 25, אז בשעה טובה התחדשתי בנעלי ספורט חדשות, והן מדהימות והן הכי נוחות בעולם. ואני ממש אוהבת שלעומת הנעלי ספורט הקודמות שלי, שהן היו כזה אפורות עם מלא סימנים ורודים עליהם וזה, זה משהו ממש סטרילי, כזה שחור עם לבן ואפורים. זה משהו שאני יכולה, אם אני עצלנית ובאי ללכת עם נעליים ממש נוחות לבית ספר, אז אני יכולה ללכת איתם לבית ספר כי הן מתאימות להכל והן בצבע שחור. וזהו, וזה המועדף האחרון שלי לחודש מרץ.
אז זהו, אלה היו כל המוצרים שאהבתי החודש. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, ואני מאחלת לכולכם שיהיה לכם חג פסח שמח וכשר, ושתהנו המון המון, ושתנצלו את החופש הזה, ותעשו המון דברים שאתם אוהבות. וזהו, אני אוהבת אתכם המון, ומקווה שניפגש בסרטון הבא. ביי!